הקליטה. קונקט. בניו מיטינג כפתור כתום, כמו בטלפון גם במחשב, אני מצטרפת עם הקול של המחשב, ועכשיו אני בפגישה רק איתי. אם אני רוצה לפתוח וידאו, אם אני רוצה לסגור, לפתוח את הקול, כמה שאני רוצה, and לסגור את הפגישה. עכשיו אני רוצה לשתף את הפגישה במסכים שלי, במצגת שלי, בסרטון שאני רוצה להראות לכם, במסמך, באנשי קשר, במה שאני רוצה. אני לוחצת כאן על הכפתור הירוק share screen. הוא פותח לי חלון ובו הוא אומר לי, כן יקירה, מה את רוצה? בדיוק כמו שאמרתי לו invite, הוא אומר לי אין שום בעיה, רק תגידי איך. גם פה הוא בא ואומר, מה את רוצה לשתף? נגיד, ואני רוצה לשתף את המצגת. הוא מראה לי את כל מה שפתוח אצלי. אני לוחצת על המצגת וכותבת שייר. זאת אומרת, את צריכה לפתוח את המסכים קודם במחשב? את מה שאת רוצה. כן, את גם לא רוצה תוך כדי שיחה להתחיל לחפש אותם. רגע, איפה שמרתי? שכל המסמכים כבר יהיו פתוחים מראש, ואז הוא יציג לך אותם בחלונו. זום קופץ למעלה, לשורת סרגל, כדי שלא תפריע בעצם למה שאני רוצה. השורת סרגל היא זהה לכל מה שראינו קודם. וידאו פתוח סגור, קול פתוח סגור, משתתפים אם אני רוצה, אם אני רוצה להוסיף, בסדר? וכמה אני רוצה לשתף. האם אני רוצה לשתף חלון חדש? יש לי כאן פאוז שר, להפסיק רגע. אני יכולה לקחת ולהגיד, אתם איתי? אתם רואים את העיפרון שיש לי כאן? לקחתי את העיפרון ואני רוצה לסמן משהו, חבר'ה, זה המספר טלפון שלי. אם אני רוצה, יש צבעים ויש טקסט ויש כל מיני, תשחקו בזמנכם הפנוי, מה שנקרא. אם אתם רוצים להדגיש משהו מסוים במצגת, אז כל הסרגל כלים פתאום קופץ למעלה כדי לא להפריע. ואיך עוד הזמן אני חוזרת לראות את האנשים? או מסך או אנשים. כרגע אנחנו רואים את המצגת. אני מראה את המצגת, ואז חוזרת לאנשים. מראה את המצגת, הבנתם, יופי, הכל בסדר. מבטלת את שר, בסדר? מבטלת את שר, סטופ שר, ואני חוזרת לאנשים. כרגע כל האנשים בקבוצה הם אני. אז אני רואה רק אותי. אבל במידה והיו משתתפים נוספים, הייתי רואה אותם. אז אני חוזרת. את כל הכפתורים אתם כבר מכירים ודיברנו עליהם. הכפתור הנוסף הוא share screen. בטלפון, את התיקיות של הטלפון. במחשב, את התיקיות של המחשב. המסמכים הפתוחים שלי. בסדר? אם אני רוצה להראות לכם עכשיו את פייסבוק שלי. כן, אבל אז את יכולה להראות את התיקיות שנמצאות בטלפון. זה משהו, טוב. נכון. יש מצגת ואני רוצה לדבר לידו. את מדברת חופשי חופשי. כן. שומעים אותך כל עוד המיקרופון פתוח. את זה תמיד לוודא. עכשיו אני מבקשת מסמך, לדוגמה את המצגת, share, רואים את המצגת שלי. אם אני לא רוצה שישמעו אותי, אני סוגרת את המיקרופון. טוב, אם אני רוצה להשמיע לדוגמה... לא, אבל אם את רוצה לדבר תוך כדי המצגת... אז רק לוודא שהמיקרופון פתוח. בסדר, רק לוודא שהמיקרופון פתוח. לפתוח אותו. אני רואה את המצגת של המרצה. כן. אבל אני רואה אותו גם... את תראי בקטן, נכון. את תראי בקטן. את יכולה לראות את כולם. אם תגללי, תלוי בגלריה שתראי אותם. השאלה מה את רוצה לראות, אנשים או את המצגת? לא, אז אני רואה גם וגם. במחשב. במחשב. כן, אבל בקטן. אם זה רלוונטי. סטופ שר באדום, אם אני רוצה להפסיק להראות לכם ולהציג לכם את המסמכים שלי מתוך המחשב, ועכשיו חזרתי לשיחה רגילה. עכשיו יש לי שאלה, אני יכולה לשלוח אישית צ'אטים ו... נכון, כתוב שם everyone, ואם את לוחצת על everyone אז כתוב שם את השמות של כולם. בגלל זה בהתחלה כבר אמרתי לכם לשנות את השם, כי לא ידעו אם את סמסונג כזה או אחר. השם שלו. עכשיו לגבי הרקע, אתם רואים את גלגל השיניים בצד ימין? גלגל שיניים לנצח הגדרות. תראו את הפוליטיקלי קורקט. ראיתם שעכשיו בנדייד הוציאו גם פלסטרים בכל מיני צבעים? אז גם זום, הכי מעודכן, זה
זה משהו חדש. בצד שמאל יש לי כאן את כל ההגדרות. יש כאן virtual background ו... רגע, יש כאן, תכף אני אמצא. את זה את שמחת לנו אחר כך? כן, אני מקליטה עכשיו. אוקיי, בווירטואל בקגראונד יש לי אפשרות לשים לדוגמה שיהיה מאחוריי התמונה של מה שאני רוצה. כדור הארץ, יש כאן כל מיני עשבים. אז את לוחצת על פלוס. לדוגמה, אם אני רוצה את הלוגו של המועצה וכולי, אז אני לוחצת על פלוס, add image, ואז אני יכולה לבחור מתוך התמונות שלי, כל דבר, מה שאני רוצה. מה אני אקח? אקח את לונדון, מה אכפת לי? ואז ברגע שאני אהיה בשיחה, אז התמונה של לונדון תופיע אחריי במקום הסלי כביסה, בעלי, הילדים וכו. אוקיי, אז זה דבר אחד. עכשיו, אם אני רוצה, נגיד אני שומעת עכשיו ואני רוצה לסגור את המצלמה, אבל שלא יופיע השם שלי, שיופיע תמונה, כן, כאן, בתוך פרופייל. כאן. כאן, את רואה את העיפרון? לא כל הזמן, אלא רק כשאני... כשתקבי את המצלמה, תופיע התמונה. אוקיי, כן. אז כאן, את נכנסת לפרופייל, וכאן יש לך את התמונה, עיפרון לנצח עריכה, קליק אחד, ואת בוחרת איזה תמונה שאת רוצה. יש? רציתי להראות לכם... כן? לא, עם ה... אני חייבת להראות לכם עוד משהו קטן, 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 אבל תסלח לי, הכי חשוב. בתוך וידאו יש כאן כפתור שכתוב Touch up my appearance. שפר את הופעתי. כן, ידעתי שתאהבו. קצת, בקטנה, פילטרון, פילטר קטן, פילטר קטן, קצת עצמות לחיים, קצת רוז'. טיפ חשוב, טיפ חשוב. ידע, את זה אתם תזכרו, אני מבטיחה לכם. זהו.